מכאן שחזרתם. אתם יודעים, כל מוצאי שבת אנחנו מותחים פה ביקורת על מה שהמנהיגים שלנו עשו כל השבוע, וכל יום ראשון השר גלעד ארדן מותח ביקורת על מה שאנחנו עשינו כאן במוצאי שבת. זה לגמרי הגיוני, כי הוא גם השר לביטחון פנים, וגם שר ההסברה, וגם השר לנושאים אסטרטגיים, ונראה אתכם מוצאים אסטרטגיה יותר טובה איך להסביר למה אין לנו ביטחון פנים. אז זה מה שהוא עושה, גלעד ארדן. יש לו פינה קבועה ברדיו גלי ישראל, שבה הוא מטנף אותנו. כן, נגיד אחרי שצחקנו פה על התפקוד שלו בפרשת אום אל-חיראן, אז הוא אמר שם... רוב הציבור במדינת ישראל יודע את האמת, ובסוף מצביע בקלפי לא לפי התורים של ליאור שליין והמונולוגים השמאלנים שלו. הוא קרא לי שמאלני! זה עוד כלום! זה עוד כלום! תראו מה הוא אמר עליי ביום ראשון השבוע! אני מאמין שהציבור הישראלי הוא יותר חכם מהשקרים של ליאור שליין. שקרן? שקרן? אוקיי, לא באמת בכיתי מקודם, אבל שקרן? צחקתי על התפקוד שלך בפרשת אום אל-חיראן, אז אמרת שהציבור לא מאמין לי, ובתוכנית האחרונה צחקתי על השטות שאמרת לטראמפ, אז עלית לשידור וקראת לי שקרן? אתה רוצה להתעסק איתי, ירדן? אז אני רוצה להכיר לך שני חברים שלי, המפצלח וה... יועצת המשפטית של ערוץ 10, עורך הדין דבורה קמחי, שמקפידה שכל מילה... היא מפחידה שכל מילה שאנחנו אומרים כאן היא אמת. וחוץ ממנה גם עורך הדין ליאת דרי, היועצת המשפטית של חברת ההפקה. באמת, שתיהן הן כל כך קפדניות שהן אפילו לא מרשות לי לחבק את האורחים שבאים לתוכנית, כי הן אומרות שזה לא מייצג נכון את המציאות. וחוץ מזה, יש לנו גם צוות של תחקירנים שבודק טוב טוב את העובדות לפני שאני אומר פה את דעתי עליהן. אגב, אחד התחקירנים הוא זה שמוצא כל פעם את הקטעים האלה של ארדן ברדיו גלי ישראל. כי זה העונש שלו, להיות התחקירן שמאזין לגלי ישראל. כי בסוף נחלצת מהבית הבוער, נכון? אז מה אתה מחבק אותי? שתי יועצות משפטיות, וכל התחקירנים, וגם אני, כעורך התוכנית, כולנו עובדים ומקפידים ומוודאים שלא נוציא פה את דיבתו של אף אחד, אבל גלעד ארדן, הוא יכול פשוט לעלות לשידור ברדיו ולהגיד מה שבא לו. כשטראמפ יורד מהמטוס ואתה מדווח עליו שאתם כמובן בודקים האם פיגוע דריסה הוא היה פיגוע או דריסה רגילה, ושוב חוגגים עליך על העניין הזה של ארדן קופץ בראש, אתמול ליאור שליין קורא לך ארדן חלטוריסט. מה אתה עונה לכל אל? באמת לקחו את הנושא הזה של... הוא קופץ מהר מדי למסקנות ומחתים אולי את מי שלא צריך להחתים ופשוט עושים סיבוב פעם אחת פעם. אני מאמין שהציבור הישראלי הוא יותר חכם מהשקרים של ליאור שליין. השקרים של ליאור שליין, גלעד ארדן, אני יכול דבורה? אבל הוא ממש... אבל הוא קרא... אבל זאת כולה ספרה. גלעד ארדן, השר לביטחון פנים, תקשיבו איך הוא הסביר לרדיו גלי ישראל למה הוא קרא לי שקרן. השרה הרי הוציאה הודעה ברורה, העליתי אותה גם בפייסבוק שלי ובטוויטר, הוציאה הודעה ברורה שעד השעה 3 היא לא יכלה לקבוע בגלל שהיא עשתה עוד פעולות חקירה, כי אותו דורס ערבי תושב, נדמה לי יפו, שהיה לו כל מיני נתונים לגביו שכן עדיין העלו חשש שיש רקע לאומני, עדיין נבדקו עד השעה 3, וזה הכי הגיוני ולגיטימי שאני אספר לנשיא טראמפ את הדילמות שיש היום בעידן של טרור יחידים למשטרה. די, די, מספיק. עד כאן הגרסה של ארדן, מעכשיו עובדות. ביום שני שעבר, יום הביקור של טראמפ, שעה 11:35 בבוקר, מתקבל דיווח ראשוני על חשד לפיגוע דריסה בדרך יפו בתל אביב, עם 5-6 נפגעים ועוד 200 תל אביבים נפגעי אלם שמבינים לאיזה פקק הם נכנסו. 10 דקות אחר כך, 11:45, דוברות מחוז תל אביב מודיעה שמדובר בתאונה, לא בפיגוע ומפרטת, רכב פגע באופנוע, והאופנוע פגע ברוכב אופניים, במקום 4 פצועים באורח קל. ו-200 תל אביבים נפגעי הלם כפול, שעכשיו גם צריכים למחוק את הפוסטים שהם העלו על איך הם עמדו בגבורה מול הטרור. שעה וחצי אחר כך, השעה 13:15, גלעד ארדן פוגש את טראמפ, שימו לב מה הוא אומר לו, שימו לב מה יונית לוי אומרת מיד אחר כך. You know that possible that today it was also a terror attack, we're still investigating. תל אביב, or רמי, תל אביב. הוא מספר על תל אביב, אומר עדיין יכול להיות שזה היה פיגוע טרור, למרות שאנחנו...
יודעים אחרת. שמתם לב לפאוזה שיונית עשתה? למרות שאנחנו יודעים אחרת? היא רצתה להגיד, למרות שאנחנו יודעים שארדן משקר פה בטירוף, או אולי הוא סתם חלטוריסט. רגע, איפה היועצת המשפטית שלי? לא מוצאת אותה? אז במקום זה אני אגיד, יודעים אחרת. ולא רק יונית, לא רק יונית יודעת. שימו לב לאיילת שקד, שמבינה איזו שטות ארדן עומד לפלוט, היא מנסה לעצור אותו, גלעד ארדן מרגיש את המכה הקטנה בגב, אבל הוא כל כך יותר חכם מהשקרים של גב האומה, שליתר ביטחון הוא כבר לא מאמין לאף גב. ורק אחרי הטקס ארדן הוא הבין את גודל הפדיחה והוא ניסה למצוא תירוץ. לטענת השר ארדן הוא לא יכול היה להיות מעודכן כיוון שנאלץ להשאיר את המכשיר הסלולרי שלו מחוץ לתחום האירוע. כן, ואז גם התירוץ הזה נפל כשהתברר שלא רק שהיו שם מכשירים סלולריים אלא שאחד המכשירים הסלולריים הצליח להבריח חפץ הרבה יותר חשוד ומסוכן. רק שלושה ימים אחר כך, ב-25 במאי, ארדן מצייץ בטוויטר הודעה של דוברות המשטרה שמבהירה שלושה ימים אחרי האירוע שבעצם עד השעה 3 נבדקו כל כיווני החקירה. מעניין מי יכול להורות לדוברות המשטרה להוציא הודעה כזאת. זאת אומרת, בורה, אני מאמין לארדן, אבל מדוברות גב האומה נמסר... ובוא נגיד, גלעד ארדן, בוא נגיד שבזמן שפגשת את טראמפ, עדיין נבדקו כל כיווני החקירה. מה אתה רץ להגיד שאולי זה טרור? אתה יודע מי עוד רץ ככה ויוצר פאניקה? מחבל. גלעד ארדן, שרק בינואר השנה אחרי האירוע באום אל חיראן, אתם זוכרים? זוכרים איך הוא קפץ? חד משמעית, כן, מדובר בפיגוע. מחבל מתועב, איש התנועה האסלאמית, דהר לכיוון ארז וחבריו במטרה לרצוח בדריסה כמה שיותר מהם. יפה, וזוכרים מה הוא נאלץ לגמגם בפברואר, אחרי שהתברר שזה לא היה פיגוע, אלא תאונה? היה לנו אירוע קשה ומצער לפני מספר שבועות באום אל חיראן. אירוע נקודתי שבו לצערנו גם נהרג שוטר וגם נהרג אזרח. יפה, עכשיו תשמעו מה הוא אמר ברעיון בגלי ישראל השבוע. לגבי אום אל חיראן, עברו ארבעה ומשהו חודשים, ועובדה שאף גורם חיצוני לא מסוגל עדיין לקבוע משהו אחר. כלומר, שקביעת המשטרה היא לא משהו תלוש מן המציאות שעליו אני כשר הסתמכתי. זהירות, זהירות, ארדן, זהירות. אתה שוב עושה פניית פרסה מהגרסה שלך, תיזהר שלא תדרוס מישהו. כן פיגוע, לא פיגוע, כן פיגוע. אני כבר לא יודע לאיזה גלעד ארדן להאמין. חמור בזה, אני כבר לא יודע לאיזה גלעד ארדן לא להאמין. תשמעו מה הוא אמר בהמשך הרעיון בגלי ישראל, אחרי שהמראיינים שאלו אותו מי עומד מאחורי הביקורת נגדו. חלקים נכבדים בתקשורת הישראלית, שרק תן להם הזדמנות לתת במה לאיימן עודה וחבריו והשרים שלהם, והם מיד מעצימים. הרי מה, זה לא חדש שזהבה גלאון ואיימן עודה מקבלים בתקשורת הישראלית במה שהיא לא פרופורציונלית ל... אחיזה של הדעות שלהם בציבור הישראלי. זה לא חדש, וזה גם לא נכון. מה שנכון הוא שגלעד ארדן מקבל בתקשורת במה לא פרופורציונלית לאחיזה של הדעות שלו במציאות. כי התחקירנים שלנו פנו לחברת יפעת, שמומחית בניתוח מידע תקשורתי, ואיימן עודה וזהבה גלאון, שיש להם 18 מנדטים, כלומר בחרו 15% מהמצביעים, מסתבר שמאז הבחירות, מתוך כל האזכורים של מנהיגי המפלגות בטלוויזיה וברדיו, הם זכו ביחד ל-3.8%. אם מחשבים לפי אזכורים של כל המפלגה, מרץ והרשימה המשותפת זכו ל-5.15%, ומהליכוד, המפלגה של ארדן, רק אורן חזן לבד בתקופה הזאת, זכה ל-71,070 אזכורים. תקשיבו לי, הרעיון הזה הוא רק דוגמה, זה בכלל לא עניין אישי ביני לבין גלעד ארדן, זה עניין עקרוני בעידן הפייק ניוז. הפוליטיקאים צריכים לדעת, הם לא יכולים להמציא איזו מציאות שנוחה להם, כי אנחנו בתקשורת נבוא אליכם פעם אחרי פעם ונראה לכם את האמת, ואתם תאמינו לנו. למה? דבורה. כי אתם יודעים שאם לא נגיד את האמת, אז מה הפוליטיקאים יעשו לנו? סרנה. ומחר, מחר גלעד ארדן, אם שוב תגיש את פינת הביקורת שלך על גב האומה, ואם שוב תקרא לי שקרן, עדיף שתגיד איפה בדיוק שיקרתי, ואל תגיד זאת לא באמת דבורה, ברור שלא, היא שחקנית, היועצות המשפטיות האמיתיות שלנו עסוקות בלהכין את תביעת הדיבה שאני שוקל להגיש נגדך. זהו. סיימנו להם.